האורחים המגיעים למלון למיטה חווים את משמעות המילים קסם, פאר ואיכות. וכדי להשלים את הרמה הגבוהה של המלון, החלטנו לצרף את מסעדת ג'ובאני, מבלי לוותר על אותה רמה אשר התרגלתם אליה במלון למיטה. על כן המסעדה הוצבה בדיוק ובאיכות הגבוהה אשר תענה על כל ציפייה וחלום קולינרי שלכם. המסעדה הוצבה כמרחב פתוח ורחב, העונה בדיוק לשהות בהנאה לכם ולמשפחותיכם. התפריט מגוון ועונה על כל סוגי המנות אותה מכין השף המומחה שלנו. נושא השירות חשוב ללבנו ואנו מייחסים לו חשיבות רבה. וכמו כן המסעדה כוללת בר המגיש את כל סוגי המשקאות החריפים, החמים והקרים. את החוויה והטעמים שתחוו במסעדת ג'ובאני אי אפשר להעביר דרך המדיה והטכנולוגיה. בינתיים תיהנו ממראה עיניכם. מסעדת ג'ובאני במלון למיטה. נשמח לארח אתכם.